בשיווק, בדומה מאוד בספורט, בכל יום אתם עולים למגרש, מנסים לנצח את היריב שעומד מולכם ולעשות כמה שיותר טוב לקהל האוהדים. בדרך כלל, חלק גדול ממי שקונה כרטיס למשחק זה צופים מזדמנים, כאלה שהגיעו לראות אתכם כמעט באופן אקראי. לא בטוח בכלל שהם יישארו איתכם כל העונה. הנאמנות האמיתית למותג שלכם מגיעה בעיקר מקבוצת הפנאטים. קבוצה קטנה, אבל רועשת של אוהדים שרופים של המותג. אלו שמגיעים באופן קבוע לכל משחק, לפעמים כל החיים. הם אולי מעט, אבל הם מייצרים אימפקט גדול. הם משפיעים וסוחפים אחריהם את כל שאר קבוצת האוהדים. בדיוק בגלל זה, בשביל לבנות למותג שלכם תוכנית נאמנות מעולה, שימו דגש מיוחד על הקבוצה הזאת. נסו לגרום להם יותר מכל קבוצה אחרת להרגיש מיוחדים, לקבל גישה לתכנים, למוצרים, לפעילויות שרק הם יכולים לקבל, וברגעי השיא שלכם, שימו אותם בפרונט לפני כל השאר. זה חשוב להם יותר מלקבל עוד הנחה, עוד מבצע.